כולם הולכים להיות רגועים עכשיו. נפרדנו, שברנו כלים, אוי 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 אוי. אמרנו אחד לשני שלבד עכשיו. סגרנו טריסים והדלקנו את האור. כולם הולכים להיות רחוקים עכשיו. ראינו, ניסינו, נגענו בחלום. ניפחנו בלון של אני וההוא וההיא וההיא עכשיו. והיא שעכשיו מחפש את עצמה בכסול. חזקים עכשיו. פתחנו דפים חלקים מהיום. נדרנו, הפרנו שבועות מתוקות מדי. ומרוב רגשות שכחנו אותו בגנון. כולם הופכים להיות ילדים עכשיו. מורידים את התיק ויוצאים לרחוב. גם אני אז הבאתי חזק לעצמי בעיניים. והבטחתי מאז את הרגע הזה לזכור.